הפרוחים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, מה העניינים? תודה שבאתם, אנחנו מעריכים את זה מאוד, זה לא מובן מאליו בעינינו. אתם יכולים להתרווח בקורסה, להתיישב בספה, יש איחוד בימין, בצלאל ובן גביר התאחדו, ואני מבקש מכם, כלל ברזל, לא להזדעזע, לא להזדעזע ולא להתרגש מההזדעזויות בשמאל. שהם לא יכולים לספוג את זה שהם מתאחדים עם בן גביר. אל תאמינו להזדעזויות שלהם אף פעם. כמו שהם הזדעזעו מהחתונה החרדית וראינו מה קרה אחרי זה עם הלוויה החרדית ואחרי זה עם הלוויה של הערבים ראינו. עד כמה הם הזדעזעו מזה. וכמו שאתם זוכרים שפעם הם הזדעזעו עזבו, לא ניכנס לדוגמה, אתם יודעים את האמת. אל תזדעזעו. כל מה שהם רוצים זה שלביבי לא יהיה 61, כן? והם מתכוונים להסתמך על בלד, על מחבלי מחבלים. לכן אני מבקש מכם להירגע, אנחנו נהיה איתכם עד 10, תראו מי התקבצו ובאו, במיוחד בשבילכם, ברל הקרומבי! מה קורה? בסדר, ברוך השם. הכל טוב? כן, ברוך השם. כן? כן. מה קורה בגבעות? מה קורה בגבעות? אני מאמין שמבסוטים עכשיו מהחיבור עם איתמר ושל סמוטריץ'. אני רציתי שיהיה חיבור גדול של כולם ביחד. מה, עם בנט כאילו? לא, עם חגית משה, עם הבית. יהיה עם חגית, חגית תבוא, ברור. אני מאמין שזה יקרה בסוף, אבל לא, שזה יהיה, אתה יודע, ביחד. אני חושב שכל המסע... יהיה בסדר, שברו לה את המקום השני, תבוא, הכל בסדר. לא צריך להתרגש, הכל טוב. לא, בקטע כזה, בקטע ציבורי, אני אומר את זה באמת, הצופים שלנו בבית רצו את החיבור הזה, אני חושב שהציבור רצה את החיבור הזה, וזה יקרה. יפה, יישר כוח. דינה דייל בפינת השמאלני עמוקה ועמוקה, מה העניינים? אני מזועזעת. כן? קשות. את מזועזעת. כן, כהניסטים בכנסת, נתניהו מכניס אותם בדלת הקדמית. את צודקת. ידידנו איתמר בן גביר, זה מזעזע, אני מזועזעת. נכון, ברל, זה קשה? מזעזע. אני אומר, בסדר, חיבור, כן יעברו, לא יעברו. לא. כל השמאל מזעזע, אני מצוין. הציוצים של האי במספר 7 במפלגת העבודה, שמדברת על... מה קרה? על איך זה השפיע על המיניות, או על הסקס של ניצולות שואה. כן. זה נראה להם יותר סביר. כן. זה בסדר. לא שמעתי אותך, אינון, צועק על החרדים כשהם הולכים ברחוב באמצע הצפירה. אז בוא, אל תהיה... מה הקשר? מה זה מה הקשר? מה הקשר? יש פה מדינה רב-תרבותית. היא מדברת על מיניות של ניצולות שואה? היא דיברה על מיניות של ניצולות שואה אחרי השואה. אני אומר את זה בשפה עדינה, לא כמו שהיא כתבה. אז בוא, אז אני אומר את זה בשפה עדינה. אתם לא נותנים לענות. את הזדעזעת מבן גביר לפני רגע, ולאט מגיעה. אבל אתם, אתה יודע, זה ממש מצחיק. טוב, טוב, חגי לא רוצה שעכשיו נפתח דיונים. תל אביב, בבקשה, אני רוצה לראות את הפריים מהבימה. או! בית"ר ירושלים שלנו, דרור קפח. מה העניינים? הישר מחדרה, מורה ומחנך בישראל. מה נשמע? ערב טוב, הכל מעולה. אני ובני עשינו דרבי, צהוב אדום. יפה. אתה רואה את הפפיון שלו? אבל אני גם בעד בני. דינה, רק שאלה. קודם כל אני רוצה, ינון, להצדיע לנאום שלך בפתיחת התוכנית. זה מה שנקרא מזועזעים סלקטיבית. בדיוק. אבל רק שאלה לדינה. אם את מעדיפה שילדים שלך ישרתו בצבא, עם בן גביר או עם מספר 7 במפלגת העבודה? משהו. אני מתה על השאלות האלה. זה כאילו אני עובדת אצלך. תודה, תשובה עניינית. אני לא עובדת אצלך. שאלתי, למה עובדת? האחד והיחיד, עורך מוסף התרבות והספרות של עיתון הארץ, האינטלקטואל מספר 1, שראה את האור, בנימין המכונה בני ציפר. שלום, ערב טוב. שלום, שלום. עכשיו, איתמר בן גביר, אני חושב שכל יהודי רשאי להיות בכנסת של ישראל. זה הכל, פשוט מאוד. למה לא? אני מכיר את איתמר בן גביר, הוא נראה לי אדם נחמד ביותר, אני לא מבין מה... אני דווקא, בני, כמובן שעם זה אני מסכימה, אני נגד הסיפור של מצד אחד להוציא את היבה יזבק, מצד שני את... אבל בכל זאת, היה פה מהלך של ביבי, זה לא מהלך של איתמר וסמוטריץ', זה מהלכים יותר גדולים. לא, אם זה היה מהלך של מישהו אחר, אז זה בסדר, מה זאת אומרת? זאת אומרת שבסוף ביבי צריך להגיד את זה בצורה ברורה. כל ישראלי יש לו זכות להיות בכנסת, אלא אם כן יפסלו אותו. אם יפסלו, אז יפסלו. על זה אנחנו לא מתווכחים. טוב, רבותיי, תודה רבה. אם זה בסדר מבחינתכם ובסדר מבחינתכם, אנחנו יכולים להתחיל. בבקשה. המדיניות שמנסה להוביל בני גנץ בממשלה, אם אני אנסה להמשיל את זה למשהו אחר, רק אולי כדי להבהיר, בוא ניקח את הקבינט הביטחוני. קבינט ביטחוני מדיני, מגיע שר הביטחון, מגיע רמטכ"ל, כוכבי, הרצי, ומציגים את התוכנית שלהם. אנחנו באמצע לחימה קשה בגזרה הצפונית, והם מציגים את התוכנית המורכבת שלהם לנצח את החיזבאללה.
ואז יעלה וידבר שר הבריאות החליפי ויגיד שהוא מתנגד. אנחנו רוצים לדבר על עניין הסגר, על זה שיום שישי הוא כרגע אמור להיפתח, להסתיים. כחול לבן רוצים לסיים אותו ביום שישי, ראש הממשלה רוצה ביום ראשון בערב. אני חושב שצריך להאריך אותו יותר, אני דיברתי היום עם נחמנש הפרויקטור. תראו, מצד אחד זה לא באמת סגר, כי אנשים כולם בחוץ ועושים מה שהם רוצים. מצד שני עדיין, הקניונים סגורים, החנויות סגורות, הלימודים סגורים, יש המון מערכות. אבל פה אומרים, יש בתקשורת, אומרת, הציבור עייף. לא משנה, באירופה יכול להיות להם חודשים סגר. פה הציבור עייף, הציבור עייף. טוב, נפתח הכל, גאונים פה. אינו. גאונים, כן. דיברת על קניונים סגורים ומערכות סגורות, לא דיברת על סוף שבוע. סוף שבוע זה קריטי. למה נתניהו מתעקש על השישי עד ראשון בערב הזה? מה אכפת לעוד שלושה ימים? סוף שבוע זה קריטי. הצעירים יוצאים לבלות, אנשים יוצאים לים, אנשים יוצאים לפארקים, ולכן הסוף שבוע הזה הוא קריטי. ומה שרואים פה עכשיו זה זילות של חיי אדם בשם פוליטיקה. אין מילה אחרת להגיד את זה. נתניהו יודע שיש לו בחירות על הראש. והרבה מתחסנים, איזה 200,000, 300,000. בסוף שבוע אחד. ונתניהו שיודע שיש לו בחירות על הראש, ויודע שהציבור לא רוצה את זה, הוא לוקח אחריות פה, וכחול לבן מתנהגים בחוסר ידידותיות. בני ציפר. קודם כל זה מראה על כמה נתניהו לא פופוליסט. זה דבר אחד, לזכותו יאמר. מצד שני, אני חושב שהסגר, ברגע ש... בכל מקרה, ברגע שיפתחו את הדלתות והכל ייפתח, אז שוב תהיה תחלואה. זה הכל, יהיו בתי ספר, תהיה תחלואה. בכל מקרה, אין מנוס מזה. זה הכל. דרור. זה הכל, אין מנוס, אבל אוקיי, טוב שעוד סוף שבוע זה לא רע. הבעיה אצל השמאל זה כשמתחילים לאבד את השלטון, הם לא הופכים להיות אופוזיציה לממשלה, הם הופכים להיות אופוזיציה למדינה. מה בני גנץ מנסה לעשות? מה הרציונל? אתה יודע, זה כמו עם תקציב המדינה שאומרים, נתניהו לא עביר תקציב, לא עביר תקציב, לא עביר תקציב. בהצבעה האחרונה של התקציב, כשהתפזרה הכנסת, נתניהו, הליכוד והחרדים הצביעו בעד התקציב. מי שהצביע נגד, זה כל כחול לבן נמנע, אבל כל החבר'ה מהשמאל וכל האורקים. יכלו להעביר את התקציב בחוק התקציב, ואחרי זה לפזר את הכנסת ולכת לבחירות. אין שום סתירה בין הדברים. אבל לא, הם רוצים לא להעביר תקציב, ואז להגיד למה אין תקציב. כמו שעכשיו רוצים להחמיר את המאומתים, ואז יגידו, נתניהו אחראי על המאומתים. תראו, אני חושבת שאנחנו צריכים שנייה להתאפס על הנתון הכי חשוב, שזה מאות מתים בשבועות האחרונים. מאות. והדבר הזה הוא הדבר הכי חשוב כאן. עכשיו, ברגע שאנחנו מכניסים את הבחירות, ביחד עם המגפה, עם כל הפופוליזם הזה, זה פשוט, זאת אומרת, אנחנו רואים את הסיפור של שאשא ביטון חוזר על עצמו עכשיו, חושבת שזו טעות גדולה של גנץ. לא, גנץ עושה מעשה לא ראוי, לא אחראי, חסר אחריות. ינון, הוא נוקם בנתניהו על חשבון בריאות הציבור. נכון. זה מעשה שלא יעשה. לא יעשה, אני מסכימה איתך, אנשים רואים את זה. תקחו לדוגמה מדינות כמו אוסטרליה או ניו זילנד, שיש שם שני חולים, שלושה חולים, המדינה בסגר הרמטי. אף אחד לא יוצא החוצה, במשך חודשים ארוכים. מה זה עכשיו לפתוח? ואחרי זה מאשימים את הממשלה, את נתניהו, הממשלה נכשלה. מה הולך לקרות? אנחנו עכשיו עם 8,000 מאומתים ו-1,300 חולים קשים. בשבוע הבא עם הפתיחה אנחנו נטוס למעלה. מי הולך לקחת אחריות על הדבר הזה? מה שקורה מי? פה... מי? כאילו, אני לא מצליחה להבין. מה שקורה פה עכשיו... יש לו סמכות, זה, אבל הוא לא לוקח את האחריות. זה דוגמה בדיוק למה אנחנו נכשלנו פה במלחמה במגפה. משמית. ניצחנו בחיסונים, ניצחנו בדברים ונכשלנו אחרים. ונכשלנו במגפה. את יודעת למה? בגלל ההפגנות שלכם בבלפור. בוא, שהם הפכו להיות התירוץ. בוא, וכל ההפגנות... אתה יודע מה הבעיה? מה שאתה עושה עכשיו... אף אחד לא נכשל. בני, לא אגיד את זה, אז מה זה הדבר הזה? סליחה. האשמות ההדדיות האלה. סליחה, בני ציפר, כן. פרשת השבוע, כאיש אחד בלב אחד. רגע, המגפה לא שואלת את ראשי המפלגות או את הפוליטיקאים מה לעשות. המגפה משתוללת כמו שהיא משתוללת, לאף אחד אין מושג איך היא משתוללת. קוראים לזה בכל מיני שמות, קוראים לזה הווריאנט הזה, הווריאנט ההוא. אף אחד לא יודע מה זה הווריאנטים. הווריאנט נמלט. לא יודעים איך הם פועלים. וכולם מדברים על זה ברדיו ובטלוויזיה. עכשיו, מה שקורה הוא, זה שעושים כל מיני צעדים כדי קצת להקל על מספר המתים ועל מספר, על אומץ בבתי החולים. זה הכל. אבל אי אפשר מצד שני, אי אפשר לעצור את החיים לגמרי, אנחנו הרי המגפה הזאת תימשך עוד שנים. עוד שנים. זה לא לעצור, זה לאבד את החיים. היא תימשך עוד שנים, כמו שהשפעה. לא, שנייה רגע, אינון, צריך להגיד את הדברים האלה. שנייה, בני,
אנחנו נמצאים באמת במצב של מאות מתים. כל בן אדם כזה, עכשיו, אתה רואה שם, אז אומרים, קשישי, כל בן אדם כזה זה סבא, סבתא. יש אנשים בני 60, בני 40. מה, כאילו, לסגור, להשאיר סגר. אבל העניין הוא... כן, שלום ינון, ערב טוב. אנחנו עדיין נמצאים כאן בכנסת ישראל. כלל הרשימות שרצו להגיש את מועמדותן לכנסת ה-24 עשו זאת, וכרגע אנחנו נשארנו כאן אחרונים בשביל לסכם לכם. אז ראשית, מה שקרה בציונות הדתית הערב, ללא ספק, זהו הסיפור המרכזי. בסופו של יום, בצלאל סמוטריץ' ואיתמר בן גביר, כמובן ביחד עם מפלגת נועם, חותמים על הסכם משותף, והם התמודדו ביחד. כרגע יש אכזבה גדולה מאוד בסביבתה של חגית משה, הבית היהודי, ונבחנת האפשרות שאולי בסופו של דבר היא תקבל שריון דווקא במפלגת הליכוד, בכדי שהיא כן תהיה בכנסת הבאה, ועדיין שמור לה את המקום השני באותה רשימה שהתכנסה. דבר נוסף ומעניין ששווה לשים לב אליו, הסכם עודפים, מפלגת הליכוד עדיין לא חתמה, מדברים על כך שאולי בסופו של יום היא דווקא תחתום עם ש"ס ויהדות התורה עם סמוטריץ', בכדי להימנע איזשהו שיתוף פעולה חלילה וחס של הליכוד עם איתמר בן גביר. מחר יממה דרמטית, עדיין נתניהו לא אמר את מי הוא משרן ברשימת הליכוד, וכמובן האם יהיה חיבור בשמאל. כל הדברים הללו אנחנו נדע ב-24 שעות. רגע, עלל, אתה יודע מה אבל הרשימה של הציונות הדתית ועוצמה יהודית, מה הסדר ומי ברשימה? כן. אז לכל הידוע לי, בצלאל סמוטריץ' ולפי גם ההסכם שפורסם, הוא יהיה ראשון, מקום שני שמור לאיחוד הלאומי או לבית היהודי, במקום השלישי יהיה איתמר בן גביר, המקום הרביעי והחמישי גם שמורים לאיחוד הלאומי, המקום השישי למפלגת נועם, לאחר מכן הכל לאיחוד הלאומי, מלבד המקומות ה-10 ו-11 הפחות ריאליים ששמורים לעוצמה יהודית ולנועם. יפה. תודה רבה, הלל. רבותיי, תגובתכם בבקשה על ה... נראה לי שנתחיל איתך ברלה. קודם כל, גילוי נאות מאוד מאוד. דבר ראשון, עבדתי עם איתמר בן גביר, הייתי מנהל קמפיין שלו גם בסבב ב', גם בסבב ג'. עבדתי עכשיו עם חגית משה בפריימריז, אז אני פה אוהב את כולם, כולם אהובים וכולם יקרים. אני חושב שהסיפור האמיתי פה, בסופו של דבר, זה המיאוס של הציבור בכל המסעים ומתנים האלו ברגע האחרון, וכל סגירת הרשימות הזאת ברגע האחרון, וזה מה שרואים פה. אנחנו מדברים פה על כוח אלקטורלי של בערך 7-8 מנדטים, שממערכת בחירות אחת לשנייה הולך ומתכווץ, כי הציבור מחכה לבשורה של אחדות הרבה הרבה יותר גדולה. אני חושב שמה שנכון עכשיו זה לצאת לפריימריז, מפקד אחד, לפרק את כל רסיסי המפלגות האלה. הלכת רחוק. נועם, כן. הלכת רחוק. בוא, אנחנו יש לנו בחירות. בוא נתחיל בצמצום. שזה מה שצריך להיות פה בסופו של דבר, וללכת למפלגה אחת גדולה. אגב, זה מה שקורה פה, אינון, כי נועם וסמוטריץ' אף פעם לא חשבו שירוצו ביחד, והנה זה קורה. יפה. דרור קפח, בבקשה. טוב, אז סמוטריץ' בסוף נחת לקרקע אחרי שהוא קצת אף יותר מדי. סמוטריץ' לבד, כבודו במקומו, אדם מאוד מאוד מוערך. אין לו כוח אלקטורלי לרוץ לבד. שמע, שם מסע ומתן גם, אתה יודע. אין, לגמרי, מסע ומתן לגיטימי, טוב שבסוף ככה זה נגמר, ככה זה נחתם. הגיע הזמן שבימין יפסיקו להתבייש בקיצוניים שלהם, צריך גם להכיל אותם, בדיוק כמו שאני רואה בשמאל, איך מגנים על מועמדת ההיא החדשה במפלגת העבודה, אני כבר לא מדבר על מועמדות של מרץ, וכל אלה שמסבירים לנו שהערבים בכנסת זה אחלה כי הם מייצגים ציבור. גם בן גביר מייצג ציבור, אין שום בעיה. בני. טוב, אני חושב שכל הבחירות האלה הם על הסיפור של סולידריות ונאמנות. עכשיו, יש לנו פה תופעה, אותו איחוד של סמוטריץ' ושל בן גביר, הוא תופעה של נאמנות וסולידריות. הימין מבין שהוא צריך להתאחד. לעומת השמאל, שהם לא מסוגלים לשבת אחד עם השני, לא מסוגלים להתאחד, ולכן הם ישלמו את המחיר על כך. אל תפתח פלס אתה. לא, טו-טו-טו. אבל זה מראה על אחריות לאומית, סוג של אחריות לאומית, ולכן האחריות הלאומית הזאת בעיניי מכסה על מה שקוראים קיצוניות של איתמר בן גביר וכולי, של נועם וכולי. בואו רגע, אבל נפחל. מה הקיצוניות הזאת? מה יקרה אם איתמר בן גביר יהיה בכנסת? אני לא רואה גם קיצוניות כל כך גדולה בקרב אנשים ששרתו בצהל, שעשו את החובות שלהם למדינת ישראל. מה קיצוני בהם? מה קיצוני? שהוא יצטרף להמשך נתניהו. בהבדל גם בין סמוטריץ' לבן גביר, ודווקא אני רוצה כאילו כן לפרגן לסמוטריץ' ששיחק אותה פה, ושוב הוא מתגלה,
גם ככוכב, גם כפוליטיקאי תותח. אגב, צריך להגיד חבר המערכת שלנו. בבקשה, כאילו, באמת, אנחנו מברכים אותך, איתמר, ומברוק, וברוך השם, שרצית כל כך. הנה זה מגיע, אם הם עוברים, ולפי כל הסקרים הם עוברים, אז הוא נכנס לכנסת. נכנס לכנסת, ויש סיכוי שהוא יהיה שר. והוא מנץ' בבן אדם פי עשר מהרבים, רבים וטובים בשמאל, רבים ורעים. פעמים רבות, דווקא במקומות שחשבתי שבן גביר לא יסכים איתי, הוא הסכים איתי כשלנגד עיניו זכויות אדם ולא משנה מי וכו' וכו'. יש לו כמה פדיחות, יש לו כמה פדיחות. שבעיניי מדד באמת להרבה הרבה דברים, ואני אגיד את זה פה ביושר. אני עבדתי עם הרבה מפלגות והרבה גורמים פוליטיים או עסקיים. אין אנשים שמשלמים בזמן, שישרים במילה שלהם כמו האנשים האלה. עומדים תמיד במילה שלהם. על מי אתה מדבר? אני מדבר על איתמר, על ברוך מרזל, אני מדבר על בן צבי גופשטיין, כל החבורה הזאת, אנשים ברמה אישית מאוד מאוד ישרים, וברוך השם. אוקיי. יפה, טוב, הפסקת פרסומות. אנשים שאיכפת להם. הפסקת פרסומות ראשונה, חוזרים אחרי זה, כי יש גם את השמאל, ויש זה, ולפיד, וגנץ, וכל מיני דברים, ואל תשאלו, תהיו איתנו. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, בואו נמשיך פוליטיקה, מתאים לכם, סבבה. אם אתם אנשים עובדים, אם אתם חלק ממעמד הביניים הישראלי, תשאלו את עצמכם שאלה אחת. מי יטפל טוב יותר בפרנסה שלכם? ממשלה של לפיד, סער וליברמן, או ממשלה של ביבי, ליצמן ודרי? לפיד, סער וליברמן. מה אתם אומרים? וואו, איזה אלופים. לא, האמת שלפיד פרסם אצלי השבוע את תרגום של וולט ויטמן, פואמה של וולט ויטמן. אז אם שואלים, מי מתרגם יותר טוב מאנגלית? דרי או לפיד? אז אני אומר לפיד. אוקיי, אבל זה לא אומר שהוא צריך להיות ראש ממשלה. אבל אם שואלים, דבר, מי יכול קצת להיות ראש ממשלה יותר טוב, דרי או לפיד? דרי או לפיד, אז אני חושב שדרי בכל מקרה. כן, בכל פרמטר. חוץ מהאנגלית אולי. אבל צריך להגיד, אם אתה כבר מדבר על דרי, שנייה, קפח, קפח, שנייה. אם מדברים על דרי ולפיד, הוא הביא את הרשימה שלו היום. יש לנו אותה, אגב, את זה. חמישייה הראשונה, אם אני לא טועה, זה ברביבאי, מאיר כהן, קרין אלהרר, ואיך קוראים לה, שבאה מכחול לבן? לא מירב כהן. מירב כהן. מלא נשים. כולם עם מוצא מרוקאי, לא? ברביבאי עם מוצא מרוקאי? נכון. כן? אז כולם מרוקאיות, כולם עם תואר שני, ורק הוא בלי בגרות. ינון, אז אני חוסך לך את זה, ינון. סליחה, אגבר, אני חוסך לך. עשיתי היום ככה פילוח של הנתונים. בינתיים זה היה רק 4 רשימות הגישו. ימינה, כחול לבן, יש עתיד, ישראל ביתנו. בסיכום זה ככה. יש ב-13 מקומות הראשונים בכל מפלגה, מכיוון שכחול לבן הגישה 13 מקומות. גברים 32, נשים 20, מתוכם מזרחים 20, אשכנזים 29, לא יהודים 3. כלומר, נשים ומזרחים אותו דבר, 20 ו-20. קדמנו, אדרו. אוקיי, זה בעניין הזה, שתדע ככה בחד נתונים. לגמרי, יש התקדמות, שפור גם ליש עתיד. אבל רגע, רגע, לגבי שר האוצר, אפשר לשאול את מירב בן ארי, היא במועמדת שלו, לשאול אותה מה דעתה על לפיד כשר אוצר. היא כבר אמרה את זה בעבר, בו, שמענו את מה שהיא אמרה בעבר. בדיוק, אז נלך נשאל אותה. אבל אי אפשר כל הזמן ללכת ולחפש דברים שאנשים אמרו לפני שנתיים. וזה כבר לא רלוונטי. למה? אתם מחפשים את בן גביר כל הזמן, לפני, עוד שהוא לקח סמל של רבין. לא, אבל זה לא אותו דבר. לאנשי ימין מותר לחפש, שמאלנים אסור לחפש. אסור לכם, רק לנו מותר. בדיוק. אבל יאיר לפיד דווקא מצטער בבחירות האלה, הוא עבד לאט. מה שברור זה שאנחנו לא צריכים את הכל, כל שלושת החודשים, אנחנו יכולים לעשות את הכל בחודש אחד. מי שהתחיל לפני חודש כבר נמחק לגמרי, הוא ישב בשקט, התארגן בשקט, ועכשיו הוא מתחיל לצאת, והוא יוצא מאוד מאוד חזק, הוא יוצא עם קבוצה של נשים חזקות, הוא יוצא עם רשימה מעניינת. תקשיבו, זה בשורה, אין ספק, זה עובד, ורואים את זה בסקרים. לא, אבל זה עובד בעיקר לנתניהו. הדבר הכי טוב שקרה לנתניהו בבחירות 2019 היה הקמה של כחול לבן, כי נתניהו תמיד רוצה ראש בראש. ראש בראש. שמאלני. נכון.
ראש בראש, זה מנהיג הימין נכון. מול מנהיג השמאל. כולנו זוכרים מה קרה ב-2013. ב-2013 לא היה מועמד לראשות הממשלה לשמאל. אתה זוכר שלי יחימוביץ' פעם ראשונה שהתמודדה, נכון. אמרה שהיא לא מתמודדת לראשות הממשלה, אז בנט לקח לו הרבה מנדטים, קיבל 12 מנדטים, הוא גם היה אז בייחוד עם ליברמן, ולכן הדבר הכי חשוב מבחינת נתניהו זה ליצור את הקרב הזה ראש בראש. עד השבוע הזה נתניהו היה בבעיה חמורה, כי זה היה נראה שלשמאל אין מועמד לראשות הממשלה. אבל לפיד מסתבר, ולכן הדבר נכון. המשמעותי ביותר שקורה פה, זה שעכשיו גם כן הליכוד הולך לעלות. אבל תשימו לב את סער ובנט והמחיקה שלהם, ואני צופה למחיקה יותר גדולה. אני חושבת שהמנדטים שחונים אצל שניהם הולכים לעבור גם לליכוד וגם למפלגת העבודה. אגב, לא דיברנו על השמאל, לא דיברנו על השמאל. אין חיבורים. אין חיבורים. חולדאי כנראה פורש. אבל יהיה מחיקות. בוגי הלך. מי עוד יש שם? שלח כנראה לא מתחבר. אבל לא צריך חיבורים, כי בסוף מה שיש לך זה מרץ, מפלגת העבודה ולפיד. זה לתשתש את האגו הגדול. ובני גנץ. כחול לבן לא בטוח. לא, אני רוצה להגיד על זה מילה. זה לתשתש את האגו הגדול, וזה מתחבר לחיבור של סמוטריץ' ובן גביר. היה הרבה דם רע, וזה לא סוד בין השניים האלה. ברגע האמת הם ידעו להתחבר. בשמאל אנשים אומרים, אני מעדיף לפרוש, מאשר להתחבר עם מישהו שהוא לא בטייפ שלי. תראו כמה אגו. האגו חנק אותם. תל אביב רוצים להוסיף? הבעיה היא שבשמאל אין אנשים שהם פוליטיקאים אמיתיים. זה כל מיני חובבנים, כל מיני עיתונאים לשעבר שהחליטו לשחק בפוליטיקה. זה העניין, שאין להם אף מנהיג. אולי לפיד הוא היחיד שאיכשהו. יש את הגמלאים היום שפרשו, ראיתם שהם... נכון, נכון, נכון. עכשיו הם פמפמו לנו במשך חודש שהם לא ימין ולא שמאל, הם לא ימין ולא שמאל, ויכלו עכשיו הצלחה לשמאל. אז פעם הבאה כשאומרים לכם לא ימין ולא שמאל, תדעו שזה שמאל. פספסתי את זה, איפה הם יכלו? הם קוראים למרכז... בפרישה שלהם. הם קוראים למרכז שמאל להתאחד, אבל חשבתי שהם לא ימין ולא שמאל. זה גמלאי שמאל. טוב, תודה. בואו נתקדם. הליכוד גאה להציג התחמניאדה, להשתתפות נבחרת התחמנים הגדולה של ישראל עם מיתם הלהיטים, מירי תחמנית רגב עם Who the fuck is Chekhov, ישראל תחמן כץ ואין נתונים, תזייפו, מיקי תחמן זוהר בלהיט הקוריאה כוח, כסף, כבוד, גילה תחמנינה עם דבריה, דודי תחמן סלם, שלשום היה ג'וב, אז יהיה גם מחר. והתחמן הראשי, ביבי, עם הלהיט. אוקיי, טוב, זה כחול לבן, התחמניאדה, יש פה, צריך ל... הורדתם את הקטע שרואים את בני גנץ, שכאילו הוא ה... ישראל היפה, התקווה הלבנה, כמו שאומרים, בואו אלינו. כן, העיניים הכחולות. בדיוק. מה שנקרא גבוה גם. אז מה אתם אומרים? קמפיין הם יודעים לעשות. באמת? זה קמפיין? זה מפרגן. כן, זה מפרגן. זה קמפיין טוב? מי הקהל שלהם? אני לא. הם יודעים לעשות קמפיין שטוב לניקור. זה מה שהם יודעים לעשות. ינון מגלו, הם פונים פה. בסוף, בחירות זה אירוע סוציולוגי, אירוע שבטי, ינון. והם פונים לשכנים שלך במרכז תל אביב, במקומות המדושנים, שהם לא רוצים לראות מזרחים, נמאס להם, עלה להם עד מעל לפה, לראות את מירי רגב ודודי אמסלם וכל האנשים האלו, והם בדיוק פורטים על העצבים האלה. אז אני אגיד לכם שבאמת השבוע היו לי כמה שיחות עם השכנים שלך ומהבכירים שלהם, ובאמת התחושה שלהם זה די, עלה להם עד פה, הם לא מוכנים יותר לא לשמוע, בדיוק, אתה מאוד מדייק, לא רוצים לשמוע יותר עם המזרחים האלה והחרדים האלה, ודי, נגמר להם. הם היו נורא נחמדים, הם היו נורא ליברליים, אבל התאפקו, זהו. התאפקו. כן, בדיוק, הם התאפקו יפה כמה שנים, ועצוב לראות את הדבר הזה. קפץ להם. הולכים, כן. הכל יוצא החוצה. זהו, החרדים זה סיפור שנגמר. התאפקנו עד עכשיו, שילמנו, זהו, אנחנו רוצים אוטונומיה. אוטונומיה בצפון תל אביב. מזרחיים. אתה יודע מה? אני מעדיפה שזה יהיה בחוץ. מעדיפה את זה ככה, בחוץ, שהדברים על השולחן. תל אביב. הקמפיין הזה הוא הדבר הכי טוב שקורה לליכוד ולימין. כי זה חוזר על אותן טעויות שעושה השמאל, תמיד שהוא פורט על הנימים הדתיות, ואז זה עוד יותר מעורר זעם בימין ובקרב המזרחים, ומצביעים עוד יותר בלהט לביבי נתניהו. מצוין, תמשיכו ככה. אני מאוד מתחבר למה שברלה אמר, שזה עניין סוציולוגי, לכן זה מה שהקהל שלהם רוצה,
אז מה זה אומר על הקהל שלהם? אבל מה שזה אומר בפועל זה שהם חושבים שאנחנו מטומטמים, כמו שבתקווה חדשה חשבו שאנחנו מטומטמים כששמו לנו את שאשא ביטון בסוף התשדיר, אז עכשיו הכניסו איזה ישראל קץ כזה, ככה שאיזה מוטיב טיפה אשכנזי, כדי שלא לא נקלוט את הסאבטקסט שלהם. אבל מה לעשות, אנחנו לא כאלה מטומטמים כמו שהם חושבים. אבל דינה, אני חייב לשאול אותך, מה את מוצאת במפלגת העבודה, אם זה כל מה שאת אומרת על השמאל? קודם כל זה לא מפלגת העבודה. דבר שני, אני דרך אגב... לא משנה, היי נוח. עוד פעם, אני מצביעת מפלגת העבודה, כי זו מפלגת העובדים, וככה היא צריכה להיות, ובעתיד היא גם תהיה. אני חושבת גם שהרשימה הפעם היא רשימה יחסית טובה. שנייה, בוא נעצור. בוא נדבר על... אז מה את אומרת על מה, איך קוראים לה, אבתיסאם מראענה? אבתיסאם מראענה. אני צריך להגיד לך מה היא אומרת, מה היא אמרה? מה? תגני את זה. למה שאני... קודם כל, רגע, דקה. לפני רגע אמרת על בן גביר שזה לא הגיוני. אם חרדי המזלזל בצורה... אם אתה תיתן לי דקה לדבר, אז אני מוכן. אם אתה הולך לצעוק עליי, אני לא עובדת אצלך. יש לך 50 שניות. 50 שניות נתת לי. ומה את מוצאת עם מרב מיכאלי? אז ביטא אותה. קודם כל, אני חושבת שמרב מיכאלי הדליקה את הסיפור הזה של מפלגת העבודה, החזירה אותה, עשתה פריימריז פתוחים לא רע בכלל. אני כן חושבת שהאישה הספציפית... תגידי לי מה היא גנרטור, הדליקה לא הדליקה. אתה יודע מה, אתם תוקפים את זה ככה, שנייה אחרי שאתה אומר לי שבן גביר צריך לקבל... אז מה שאני אומרת זה כזה דבר, היא יש לה את הדעות שלה, הדעות שלה הם כמובן לא הדעות שלי, אני לא מרגישה כמוה. אבל כן היא מייצגת נתח לא קטן כנראה מערביי ישראל, שאני חושבת שדווקא... כן יצביעו הפעם למפלגת העבודה. זה לא גזענות, אתם לא שמעתם את מה שהיא אמרה. ואני לא הולכת לדברר את זה, אני לא הולכת להיכנס איתך עכשיו על מחקרים על השואה וכן על מיניות של אחרי השואה. וזה דברים שהיא אמרה שהם היו מאוד נקודתיים וספציפיים, ואתם מוציאים אותם מהקשר. בני, אתה מכיר את זה. את מרגישה שהיא מייצגת אותך? אני מרגישה שאני לא מסכימה עם הדברים שלה, אבל אני גם לא אעשה לה בחיים דה-לגיטימציה, כמו שאתה תעשה לה. ובגלל זה, אני אצביע לעבודה. המקום שלה זה במפלגת העבודה. ואתה לא תצביע לעבודה. בן גוריון ורבין מתאפקים בקברם. כן, בושה וחרפה. בושה וחרפה. שהיא אומרת הנכבה זה אונס קבוצתי. בושה וחרפה. בושה וחרפה. זה הצורה של מפלגת העבודה. אני חושב שלא צריך להתווכח, צריך לחכות פשוט למידע הבאה של גם של מרב מיכאלי או של האנשים שבסביבתם הרשימה. אל תדאג, זה יגיע. אני חייב להגיד אבל הערה אחרונה לסרטון הזה. בוא יבוא, איזה אמירה על מזרחי. הפילוג והשסועה של ביבי מזעזע. כן, והוא ממשיך לשסע, לפלג, לשסע באלף, לשסע באי, לשסע בעין, לשסע. טוב, בואו נראה מי צייץ. מי צייץ? חדשות 12 צייצו, דביר הרגיש רע מאוד, הוא איבד את הצבע בפנים. אמו של בן ה-19 שאושפז במצב קשה אחרי מנת החיסון השנייה מדברת. נו, הם לא מפסיקים כאילו כל הזמן עם הקשקושים האלה, כל מיני הזיות על כל מיני אנשים שקראו להם כל מיני דברים אחרי החיסונים. יש כל מיני מתנגדי חיסונים שקובעים תור לקבל חיסון ולא באים, ומפיצים, תקבעו תור, ואל תגיעו לחיסונים כדי שיתבזבזו להם החיסונים. מה קורה פה? משוגעים. ואני לא שומע את ראשי המפלגות כולם, ואת אנשי התקשורת קוראים לכו להתחסן. רק ביבי. אבל זה משהו שהוא עוד פעם הוא... העניין הוא שכולם נעשו פה, כולם נעשו פה רופאים. אנשים, קורה למשהו למישהו אחרי החיסון, אז כולם כבר חושבים שזה מהקורונה. אין לנו הוכחות שזה בכלל מהקורונה, אותה בעיה שנוצרה אצל הבחורה. אתה יודע, הבעיה היא שיושבים אנשים ומלהגים, בני, יושבים אנשים ומלהגים, היום שמעתי בבוקר בתוכנית של ינון מגל ובן כספית, שבן מספר שאח שלו, שהוא כנראה קצת קורא כל מיני דברים באינטרנט, הוא מתקשר אליו, הוא מתייעץ איתו. עכשיו, הוא אומר את זה בתוכנית רדיו, ואנשים מקשיבים, והוא מספר שם איך מנכ״ל פייזר לא התחסן. עכשיו אתה 5 דקות אחר כך פותח את הפייסבוק, ואתה רואה שאנשים כותבים שם בקבוצות, בן כספית סיפר שמנכ״ל פייזר לא התחסן, אוי אוי אוי, החיסון מסוכן אם המנכ״ל לא התחסן. פייק ניוז גמור, מנכ״ל פייזר לא התחסן כדי לא לקחת את התור לאנשים בארצות הברית. בארצות הברית, בניגוד לישראל, החיסונים האלה יקרים מפז. שם האנשים מחכים לחיסונים, פה החיסונים מחכים לאנשים. בדיוק, אז הוא לא רוצה לקחת את התור, הוא רוצה לתת דוגמה. אבל הבעיה שהאנשים האלה בתקשורת יושבים, ובחוץ מלא אנשים מקשיבים לזה, ואתה רואה את זה בקצב של החיסונים, שעולה ובוחד. לא צריך גם להחליט. זה קמפיין, ודרך אגב, הוא באמת אנטי-ביבי בסופו של דבר. טוב, דרור, אתה רוצה לזרוק פה איזה
יש הרבה שכן בעד חיסונים בתקשורת. חבר'ה, הפכנו לעם מדושני עונג, אנחנו מזלזלים בנס הזה שקרה לנו. אבל תשמע, ערוץ 12 הביא, אתה זוכר את יורם לס כל שעתיים לתוכניות שלו? אז הם ממשיכים את הקמפיין לצערי. טוב, בואו נצא להפסקת פרסומות, נחזור אחר כך. היה לפני איזה יומיים, שלושה, עם הלוויה החרדית, אז עודד בן עמי פתח את התוכנית שלו בזעזוע, מישהו עשה על זה בטוויטר היום, מזעזע, לא הפסיק לדבר על זה, 20 דקות הוא דיבר על זה. אז היום מישהו הכניס את כל התמונות, הכניס את הקריינות שלו, את הדיבורים שלו, והכניס את הלוויה בתמרה. אני לא ראיתי היום, הוא דיבר על, מישהו ראה היום עודד בן עמי, הוא דיבר על תמרה בכלל, הוא הזכיר את זה, הוא ידע על האירוע, שמע, נרדם, הנגמש נפל לו לשלולית, משהו. טוב, בואו נדבר על תמרה, יאללה. אין סאונד. שומעים כלום. טוב, אין לנו פה סאונד. זה היה ערב בתמרה, זה האירועים, שרפו שם רמזורים, שברו פנסים, ניצו זה, שרפו זה. אוקיי, הנה, בבקשה, תסתכלו, כן, מה שעשו שם. זה אחרי הלוויה, כמובן, של 10,000 איש, צמודים וזה, אבל כמה אפשר להגיד על הצביעות הזאת, שזו, בעיניי זו פשוט תקשורת מושחתת, זו שחיתות תקשורתית. כי זה אותן תמונות כמו אוטובוס בבני ברק. זו שחיתות, שחיתות, אפילו כשזה, אפילו כשזה קורה, כן, אפילו כשזה קורה הם שותקים. זו שחיתות תקשורת, זה מושחת. אנשים יושבים בעמדות מפתח, והם פשוט, איזה, לוקחים את זה כקרדום לחפור בו, ותראי איזה עוול הם עושים. פשוט שקרנים, זה שקר. זה אותן תמונות, אין הבדל. ואתה יודע מה? אז למה הדיווח שונה? אז למה הדיווח שונה? אני מסכימה איתך, אני גם חושבת שיש פה אוטו-אנטישמיות, אבל מה, לא אותו דבר? אותו דבר בדיוק. פי אלף יותר, אבל בדיוק. מה ש... לא פי אלף יותר, זה אותו נוער עם אותם תסכולים. לא נכון, לא נכון. זה לא... זה קרדום לחפור בו. הרשו לי לחלוק, זה לא אותו דבר. כן, בני, תראה, שנייה, כן. אני אומר, יש פה קמפיין. למשל, הנה, חברנו דוב אייכלר, שהיה פה גם כן בעבר, שלח לי השבוע משהו מדהים. תמיד, שהיה את הגרף של ההדבקות, היו מציגים את זה לפי מגזרים. עכשיו, גם כן זה קשקוש, כי יש בתי רפואה ליד בני ברק, שמגיעים אליהם גם מתל אביב, ואי אפשר לפלח לפי מגזרים. אבל עכשיו, למשל, שמקדם ההדבקה בחרדים הוא מאוד נמוך, אף אחד לא מדבר על זה. אף אחד לא מדבר, פתאום לא מדברים על מקדם ההדבקה. ופתאום זה לא לפי מקדם הדבקה. לא משווים לגרמניה גם. כן, בני. קודם כל, אנחנו לא יודעים בכלל אם כל ההתקהלויות האלה מדביקות יותר מאשר במקומות אחרים. כל העסק הוא לוט בערפל. לא, זה אחרי שבכלל הסבירו לנו שבאוויר הפתוח אין הדבקה, אחרי שחודשים יש את בלפור. אני לא יודע, אנחנו לא יודעים כלום. נכון, הכל אותו דבר. עכשיו, אבל צריך להבדיל בין החרדים, בין ההפגנות וההלוויות של החרדים, לבין ההשתוללות נטולת הרסן שהייתה בתמרת. איך אפשר בכלל להשוות את זה? לא נכון, בני, החרדים, לא, החרדים הפגינו כנגד משהו שהם חשו שפוגעים בדת שלהם, פוגעים להם במשהו שהם מרגישים שהוא מוצדק. בתמרה, על מה? למה הם שוברים פנסים על מה? כי אנשים מתים שם, בגלל חברת חשמל, על מה? אנשים מתים שם. ברוך השם שראש הממשלה נזכר, היום הוא נזכר, הוא עשה מסיבת עיתונאים, הוא פתאום נזכר שבאמת אנשים מתים שם. זה כבר הרבה שנים ככה, שאתה חי בתמרה, או בכל יישוב שנייה, או בכל יישוב אחר, אתה לא יכול לצאת החוצה, כי משטרת ישראל, בניגוד לאיפה שאתה או אני חיים, אין משילות. משטרת ישראל לא מטפלת. אז בוא אני אגיד לך, בגלל שהנוער הזה זה נוער מוזנח, כמו הנוער בבני ברק. רגע, אני רוצה שנייה, שנייה, לפני שאנחנו הולכים, שנייה, כן, דרור. אותו הדבר. כן, דרור. דינה, את יודעת מה, באמת, כאילו אי אפשר להתכחש למציאות. נכון, הזניחו את המגזר החרדי במשך שנים. באה עכשיו משטרת ישראל, בהוראת אמיר אוחנה, נכנסים, הרי נכנסו לתמרה שם להילחם במשפחות פשע, לא נכנסו סתם כשימים להם. עכשיו חברי כנסת ערבים מאשים את המשטרה ברצח, שנעשה ברור לכולנו שלא בכוונה. דרור, נשמה שלי, דרור, אבל... דרור, כפרה עליך. אתה מדבר עכשיו על אירוע שהוא תוצר של הרבה הרבה שנים. התסכול הזה הוא לא מאתמול, הוא לא על המקרה של אתמול, הוא משהו שלאורך שנים ארוכות. והתמונות האלה הן בדיוק אותן תמונות כמו בני ברק. דינה, זה לא העניין. הייתה שם התקהלות של הלוויה. דינה, הייתה שם התקהלות של הלוויה. אותו דבר, אותם סיפורים.
אתם לא יכולים לעשות, אין פה הבדל. זה יחס תקשורתי. אבל אתה יודע למה, ינון, אתה יודע למה היחס לא? כי החרדים מזכירים לתקשורת שלנו את היהדות, והם רואים משהו שמריח מיהדות, זה עושה להם לא טוב בגרון. לכן הם מאוד מאוד אנטי נגד החרדים, ומאוד מאוד פרו ערבים במקרה הזה. קמפיין, קמפיין, דינה אמרה מקודם אותו אנטישמיות. אני חושב שההשתוללות בתאמרה היא פשוט באה מתוך מנטליות שאוהבת לעשות בלגנים. זה הכל, לא מתוך תסכול ולא מתוך שום דבר. גם אם לא היה שום סיבה, יש מחפשים סיבות לעשות בלגנים. אני לא מאמינה שאתה אומר את זה. אם היית יושב איתי באופן, לא היית אומר את זה. לא היית אומר את זה. אלימות מוטבעת. ברצינות מודעת. אלימות מוטבעת בחברה. אז אתה יכול להגיד את אותו דבר גם על החרדים, שאצלם יש מנטליות של לא יודעת מה, של התכנסות וברצינות. אבל זה אין סיבה. האם האלימות והרצח מוטבעים בחברה החרדית? אין אלימות כמעט אצל החרדים. ינון, אנחנו היינו עדים לפני שבועיים להפגנות אלימות מאוד. יש תרבות של טרור ושל רצח בחברה החרדית. טוב, בואו נראה שנייה את נתניהו שדיבר היום, הביא תוכנית למיגור האלימות בחברה הערבית. נראה קטע, בבקשה. גיבשנו תוכנית שתחולל מהפכה אמיתית בחברה הערבית. כחלק מהתוכנית הזאת, שאני תכף אגע בכמה מחלקיה, ביקשו ראשי הרשויות דבר אחד. הם אמרו, אנחנו מבקשים שתמנה פרויקטור מיוחד מטעמך, שגם יעץ לך וגם יעזור לך לתכלל את הפעולות שחובקות את כל, בעצם את כל משרדי הממשלה. אוקיי, אני שמחה לראות שראש הממשלה התעורר. זה לקח לו עשור. במהלך העשור הזה, כל הציבור הערבי... את לא מאמינה לו? אני, מה שביבי אומר, מה שנתניהו אומר לפני הבחירות, בואי נה, מבחן המציאות... לא לקח לו עשור, לקח לערבים עשור. לקח לערבים עשור. כן, הם היו נגד שילוב, הם תמכו בחמאס. את שכחת כנראה... דינה, תני לי להשלים משפט. את שכחת כנראה את מאומות אוקטובר 2000, שהם יצאו והם חסמו... משנת 2010. אני יכול להשמיע. את שכחת שכשירו עלינו סקאדים במלחמת המפרץ, הם רקדו על הגגות. הציבור הערבי היה פה גיס חמישי, הם השתנו. היום המצב הוא, שהחברה הערבית בעד שילוב, החברה הערבית רוצה נורמליזציה, ולכן היום יש את ההיתכנות לעשות את ההסכם הזה, את החוזה במדינה, אנחנו מתקדמים. אנחנו מתקדמים. שלום חברים, איתן מתנועת רגבים. אנחנו נמצאים בפתח אגן הניקוז של נחל מקוך, בתוך מחצבה ישנה. אני רוצה להראות לכם מה יש פה מאחורינו. טוב, הרי זבל, נחל מקוך יורד מבנימין לכיוון בקעת הירדן, אזור מעלה מחמש, רימונים שם יורד למטה, ותראו איזה פנינת טבע זאת, ותראו מה עושים לה. עכשיו זה יהודה ושומרון, זה החצר האחורית פשוט, שטחי C, לדין ולדיין, ואף אחד לא מפקח, ומה זה אף אחד? בקושי יש פקחים. אוקיי, גם בנגב יש לי חדשות, תיסעו לאום אל פחם, תעמדו באום אל פחם בתוך העיר ותסתכלו על הנוף, אתם תראו הרי זבל במורדות של אום אל פחם. בצמוד לרעת. זה לא מיוחד ליהודה ושומרון, זה מיוחד לכל, לצערי אני אומר את זה שוב, זה נשמע כמו גזענות, אבל זאת לא גזענות. אין דין ואין דיין במגזר הערבי, זה הכל. דרור, סליחה, דרור קפח. שמע, ככה זה נראה, מקומות שאין בהם משילות, דינה אומרת רעת, בני אומר אום אל פחם, זה ברור, כל מקום שאין משילות, שהמדינה לא נכנסת לשם, מפקירה את זה, ראינו מה קרה בדרום תל אביב עם האלימות, ככה הדברים האלה נראים. חבר'ה, מדינת ישראל חייבת להתעורר, אם היא לא רוצה להתעורר עוד 10 שנים, שכבר יהיה ממש מאוחר מדי. נכון, זה לוקח ביחד עם פרוטקשנים שבאזור שלנו זה נהיה להיט, אתה צריך לשלם פרוטקשן על כל דבר. איפה? הזבל בדרום זה מטורף. במצפה יש פרוטקשן? לא במצפה ספציפית, אבל כל האזור של עוטף עזה, אזורים אחרים בביר הדאג' וכו', כן פרוטקשן. עכשיו עוד פעם, אני מתחברת לזה שרוב הציבור הנורמטיבי, גם הבדואי וגם הערבי בישראל, סובל מזה סבל קשה ביותר. מדינת ישראל לא קיימת שם. אין מדינת ישראל. כן, אבל אי אפשר גם כן לטשטש את מה שקורה, מה שינון הזכיר בשטחי C. אנחנו מדברים על אתרים ארכיאולוגיים, מבצר תל הרומא, מבצר חשמונאי עתיק, 2000 שנה הוא שרד פה, באה הרשות הפלסטינית והרסה אותו, מזבח יהושע בשומרון, אנחנו מדברים על אתרים ארכיאולוגיים, כמו הר עיבל, אנחנו מדברים על זה שבעצם הרשות הפלסטינית הולכת
מקעקעת פה את הארכיאולוגיה שלנו, את אתרי הטבע ביהודה ושומרון, ואני רוצה להגיד בתור בן אדם שמסתובב שם, שכחת את הר הבית, בר עליה. הר הבית, מה שקרה שבוע שעבר בהר הבית, שנכנסו חוקרים של הוואקף, והתחילו לתשתש שם, נכון, עתיקות, תודה שהזכרת את זה, דרור, זה פשוט נורא, והיום מי שעוקב אחרי ארנון סגל רואה את התמונות שהוא מתעד כל פעם שעולה להר הבית, זה פשוט מזעזע. והסיפור הזה הוא לא פוליטי, הוא סיפור של עם ישראל, הסיפור של עם ישראל, הטבע ביהודה ושומרון, האתרים האלה הארכיאולוגיים, זה פשוט נורא והיום. טוב, חבר'ה, בואו נצא להפסקת פרסומות, כי תכף 10, ואנחנו משדרים מ-9 עד 10, אז אין מה לעשות, צריך להתפרנס קצת מדי פעם, תהיו איתנו. אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תכף 10, אז בואו נתקדם. מי צייץ? תמר זנדברג, המשפט וגזר הדין של נבלני, ראש האופוזיציה ברוסיה, הם תמרור הזרה אדום בוהק למה קורה כאשר מערכת המשפט נחלשת ומוכפפת לגחמות של פוליטיקאים תאבי כוח וחסרי גבולות. אם כללי הבסיס רכובים ומשחטים ואי אפשר לצפות להוגנות ולצדק, גם אין דמוקרטיה ואין זכויות אדם בסיסיות. בני ציפר, תגובתך בבקשה. נו באמת, איך אפשר להשוות את ישראל למה שהיא רומזת לרוסיה? כאילו איפה? זאת אומרת, זה כמו השוואות בין המצב בארץ לשואה, לרפובליקת ויימר. עוד פעם, אם מדברים על פוליטיקאים תאבי כוח, הרי זו שמצייצת את הציוץ הזה. למה? אני חושב שזה ציוץ מדויק. אני דווקא, אני חולק על בני, אני חושב שאפשר להשוות, רק שבדוגמה או במשל שלה, הדיקטטור זה לא נתניהו, אלא בגץ. לכן מונטסקיה המציא את הרעיון של הפרדת רשויות. זה בדיוק העניין. רק שברגע שיש גורם מסוים, רשות מסוימת, שלוקחת לעצמה עודף כוח, כמו ברוסיה, פוטין, או כמו בישראל בגץ, אז המצב הוא בהחלט לא טוב. אני חושב שזה ציטוט מדויק. בדיוק זה מה שקורה כשמערכת המשפט היא דיקטטורית והיא מושחתת, והיא מכניסה, כמו נבלני ברוסיה, גם כן פה מנסים להכניס את ראש האופוזיציה האמיתי, נתניהו, לכלא. אני חושבת שאין מה להשוות בכלל. נבלני הוא סוג של נלסון מנדלה, ולשם זה הולך גם, אין שום קשר. קיצור, ציוץ לא מוצלח, בסדר, אוקיי, קורה. צייצה ציוץ לא מוצלח. אחד מיני רבים. כן, קורה לה פעם ביום, פעמיים ביום, לא, אבל מדי פעם. בואו נתקדם. אבל יפה שאפשר להשוות אותנו לאירופה. כהרגלי בקודש, אני אדבר על הקשישים בישראל שרבים מהם חיים מתחת לקו העוני לדאבוננו, ונמצאים עכשיו בחורף מאוד קר, שאין בו אפשרות לשלם חשבונות חשמל, כי בתים רבים שפשוט לא מפעילים בהם את החימום. ואני קוראת בעת הזאת, כשאין יותר עמותות, אף אחד לא תומך בהם מהצד, לחברת החשמל וממשלת ישראל, לבטל את חשבונות החשמל שלהם. זה קל. בני. קרה דבר נפלא. ישראל הכירה במדינה מוסלמית בבלקנים, קוסובו. קוסובו מוכנה להכיר בירושלים כבירת ישראל ולשים את השגרירות שלה בירושלים. האיחוד האירופי האנטישמי מאיים עליה שאם היא תתשים את השגרירות בירושלים, היא תאבד את הסיכוי להיכנס לאיחוד האירופי. אנטישמיות, שוב, אני רוצה לנצל היום את הבמה הצנועה הזאת ולקרוא למפלגות הימין, גם הליכוד, גם ימינה, גם הציונות הדתית, או איחוד מפלגות הימין. אנחנו יוצאים עכשיו למערכות בחירות אמוציונלית. יש לנו חודשיים מהגשת הרשימות עד ליום הבוחר. בבקשה, כל הקשיות וכל הספינים וכל התדרוכים, בואו נתאחד ביחד שכל מפלגות הימין יעשו קמפיין נקי, מה שנקרא ליכוד אחד גדול מול כל השמאל, לא שיהיה באמת הסכם הפסקת אש אמיתית, לפעול ביחד בצורה נקייה, ופעם אחת לגמור את הסיפור הזה ולהביא לשלטון הימין. טרור. אתמול התפרסמה רשימת מפלגת העבודה לכנסת. מאוד מאוד קשה וכואב לכל מי שהוא קצת ציוני, קצת מרגיש רגש יהודי, לראות מה קרה למפלגה הזאת. מבן גוריון שאמר שמדינה יהודית חלקית היא לא הסוף אלא ההתחלה. גולדה מאיר שאמרה שאין דבר כזה עם פלסטיני. אני כבר לא מדבר על ברל כצנלסון, יגאל אלון. אפילו רבין שאמר שהוא יילחם בחמאס בלי בגץ ובלי בצלם. ומי שאומר כן למדינה פלסטינית אומר לא למדינה יהודית. והיום, מעבר למועמדים הקיצוניים ביותר במפלגת העבודה, לראות מי עומדת בראש מפלגת העבודה,
כואב הלב על השמאל הציוני שכנראה הלך לאבדון. תם הטקס, תודה שהייתם איתנו, תודה לברל קרומבי, לדינה דיין, לבני ציפר, לדרור קפח, שם בתל אביב. אנחנו באיזה יום היום? רביעי? מי יהיה פה מחר? חגי, מי יהיה פה מחר? פליישמן יהיה פה מחר בשעה 9:00, ערב סגירת הרשימות לכנסת, אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח. תיהנו מערוץ 20, שיהיה לכם ערב נפלא, ביי, להתראות, אוהב דקל.